כאמור, פרשת וישב משופעת בנושאים, מכילה 112 פסוקים וסימנה יבוק, פותחת בתולדות יעקב ויוסף שהיה רועה צאן, הוצאת דיבה רעה של יוסף על אחיו, אהבה יתרה שרוכש יעקב לבנו אהוב יוסף ורכישה למענו כתונת פסים, בעקבות זאת צנעת האחים ליוסף, חלומות יוסף התגברות השנאה, שולח יעקב את יוסף לשכם לראות את שלום אחיו ואת שלום הצאן ופוגשם בדותן, ורצונם של האחים להרוג את יוסף בעל החלומות, תפיסת יוסף, הפשטת הכתונת והשלכתו לבור, מכירת יוסף לישמעאלים ואחר כך למדיינים ואחר כך למצרים, ראובן שב לבור ואינו מוצא את אחיו יוסף וקורע בגדיו, טבילת הכתונת בדם של שעיר עזים, שזה הדם הכי קרוב לדם האדם, והצגתה בפני אביהם יעקב. יעקב מזהה את כתונת בנו, יוסף האהוב, וקורע בגדם ומתאבל על בנו ימים רבים. בניו ובנותיו מנסים לנחמו והוא ממאן להתנחם. מכירה נוספת של יוסף על ידי המדנים לפוטיפר, שר הטבחים, סריס פרעה. כתוב מסיים כאן את סיפור יוסף ועובר ליהודה. רש"י מציין במקום סמיכות פרשיות, לפי שראו אחיו צער אביהם, הורידו מגדולתו. בטרוניה, שאתה יהודה אמרת למוכרו לישמעאלים, ואילו אמרת להשיבו אל אביו, היינו שומעים בקולך. התורה מספרת על נישואי יהודה לבת שועה ולידת 3 בנים, ער, אונן, שילה, נישואי ער לתמר ופטירת ער בעקבות מעשיו הרעים. יהודה פונה לבנו השני אונן לייבם את תמר ואינו מוכן וגם הוא מת. פטירת בת שועה אשת יהודה ותמר כלתו יושבת בפרשת דרכים בעקבות הבטחת שווא ששלה יגדל והוא תהיה לו לאישה. יהודה עולה תמנת על הגוז את צונו, פוגש את תמר כלתו ואינו מכירה, ומחשיבה לזונה ומבקש לבוא אליה. תמר מבקשת תמורה לעניין ומקבלת הבטחה שישלח לה גדי עזים. תמר לא סומכת על הבטחה ומבקשת ערבון בתמורה, והם חותם, פתיל ומטה. טבעת שאדם חותם עליה, בגד מיוחד שאותו לובש על הבגדים, ומקל אשר בידך, וכן מקבלת 3 הדברים האלו. מתמסרת אליו ואף נכנסת להיריון. יהודה חוזר למקומו ושולח ביד רעהו את גדי העזים שהבטיח לתמר, על מנת לקבל בחזרה את הערבון, ולא מוצא את האישה. לאחר כ3 חודשים נודע ליהודה שכלתו זנתה ואף התעברה. גוזר עליה חמיה מיתה בשריפה, מאחר שהיא בת כהן שזינתה מיתה בשריפה. לפני ביצוע גזר הדין, היא שולחת אל חמיה לומר לו, לאיש ששייכים לו 3 הערבונות הנ"ל, אליו אני ארע. בפירוש לא רצתה להלבינו, ולומר לו, לך אני ארע. אמרה לעצמה, אם יודה מעצמו יודה, ואם לאו ישרפוני. מכאן למדו חז"ל, שנוח לו לאדם שיפילו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זה מובא גם במסכת סוטה, דף י', גם בכתובות ס"ז, גם במצע דף נ"ט. יהודה מכיר בסימנים ששייכים לו ומעיד צדקה ממני, ונולדו לו 2 תאומים, פרץ וזרח. וכאן מסתיים למעשה סיפור יהודה ותמר, שהתורה מייחדת לה 30 פסוקים מתוך 112 פסוקים שיש לנו בפרשה. יוסף מורד למצרימה ונמכר על ידי הישמעאלים לפוטיפר סריס פרעה, שר הטבחים. מיד נכנסת ברכת השם בביתו, כפי שראה עם יעקב ולבן. יוסף מוצא חן בעיני אשת אדוניו, ומנסה בכל דרך אפשרית להחטיאו לדבר עבירה. כשלא מצליחה, מעלילה עליו עלילת שקר, בעקבות זאת אדוניו מכניסו לבית הסוהר, וגם שם מאירה לו הצלחה פנים. שר המשקים חוטא למלך, שנמצא זבוב בכוס המלך, בפוטירין, בכוס של פסמים שהיה שותה לאחר המרחץ. כן שר האופים חוטא למלך, שנמצא צרור בגלוסקין שלו. גלוסקין זה כיכרות לחם קטנות, ונמצא אבן.
בעקבות זאת נגזר עליהם מאסר של 12 חודש. שר המשקיעים ושר האופים חולמים חלום ולא נמצא פתרון לחלומם. בעקבות זאת אינם זועפים, ואז פוגשים את יוסף, ומציע להם פתרון באומרו, הלא לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. חלום שר המשקיעים ופתרונו, וכן חלום שר האופים ופתרונו על ידי יוסף, והפרשה מסיימת במילים, ולא זכר שר המשקיעים את יוסף, ויקחהו. עד כאן נושא הפרשה בקצרה, הרבה נושאים, אבל בקצרה, ואנחנו חוזרים לנושא החלומות, למרות שיש הרבה נושאים מעניינים, אנחנו נתמקד עכשיו קצת על החלומות. כמו שדיברנו בשיעור הקודם, יש למעשה 3 סוגי חלומות שכן רבא הקשה על הסתירה בין 2 פסוקים. יש פסוק אחד שאומר חלומות שווא ידברו, ומצד שני כתוב בחלום אדבר בו. אם כן, האם חלום הוא אמת או שקר? מתרץ רבא, חלום על ידי מלאך הוא חלום אמת לאמיתה, בבחינת בחלום אדבר בו, כאין נבואה ממש. אולם חלום על ידי שד שהוא שקר, בבחינת חלום שווא ידברו, שקר גמור שאין בו כלום. סוג שלישי של חלום שפתרונו תלוי במי שיפתור אותו ויש בו ממשות, ועל חלום כזה נאמר שהוא אחד מ60 בנבואה. בעצם בפרשה זו מופיעים 2 סוגים של חלומות. חלומות יוסף היו על ידי מלאך, כלומר אמת גמורה. חלומות שר האופים ושר המשקיעים היו אחד מ60 בנבואה ותלויים לגמרי בפותר, ביוסף שחרץ את דינם. מחדד הבן איש חי בספרו עוד יוסף חי בדרשות באופן נפלא. מהו חלום אמת ומהו חלום שקר? מלשון הפסוקים עצמם, כשיש אחדות החלום מצד הקדושה חלום אמת, כשיש פירוד החלום מצד הטומאה חלום שקר. לכן כתוב חלומות שווא ידברו בלשון רבים, כי אין פירוד, וחלום זה הוא מהסמך מהם שכן כולו שקר. ויש חלום אמצעי מקצת מנבואה שיש בו קצת אמת, אך לא כן בחלום אדבר בו, לשון יחיד, קדושה ואחדות, והוא כחלום יוסף שהוא אמת גמורה כי אין נבואה. קצת קשה וכי אפשר שהפותר יחרוץ את דינו של בעל החלום, ואיך ישתנה החלום בפתרון למפרע, בפרט שהגמרא אומרת הרואה חלום רע ילך לאוהביו שיפתרו לו, שהרי אין חלום רע או טוב, מפני שהכל תלוי אך ורק בפותר. מבאר אמר שבאופן נפלא את עניין החלומות. חלום שהוא על ידי מלאך הוא אמת גמורה ולא ישתנה כלל על ידי פתרון, וכן חלום שעל ידי שד הוא שקר גמור וגם אינו תלוי בפתרון. אולם בניגוד עליהם יש חלום אמצעי שהוא אחד מ60 בנבואה, וזה לפי שיש בו תערובת טוב ורע, קצת אמת בתוך הרבה שקר, לכן לולא הפתרון הרוב שקר. ככה מבואר בגמרא שחלום הוא אחד מ60 בנבואה, רוב שקר וקצת אמת, וכן כשיש רוב שקר לולא פתרון אין כלום, חלומות שווא ידברו. בתוספות, בתוספת ביאור, מביא לנו הרב דסלר, זכר צדיק וקדוש לברכה, בספרו מכתב מאליהו, חלק ד', כותב בשם הזוהר הקדוש פרשת וישב דף קפ"ג, שכל מטרת החלום היא לגלות לאדם את הרהורי ליבו הצפונים בתת ההכרה שלו, לזאת כדי לעוררו בתשובה. לכן חלום שהוא אחד מ60 מנבואה, יש בו מדרגה גבוהה, כיוון שנמסר למלאך גבריאל, שהוא ממונה על החלומות. אך מפני שרחוק מנבואה, יש בו תערובת אמת ושקר, טוב ורע. משום כך, הוא לברור את האמת מתוך התערובת, על ידי שכל החלום ילך אחר הפה. מדוע דווקא הדיבור ישפיע? הרשב"א, בשו"ת הרשב"א סימן ת"ח, כתוב שדבר זה הוא דבר נעלם,
אבל הוסיף הרשב"א, רבי שלמה בן הדרת, שיש פתגמים רבים בחז"ל המורים על כוח הדיבור. ברית כרותה לשפתיים, כשגגה יוצאת מפי השליט, קללת חכם, לא על חינם היא באה, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, לעולם לא יפתח פיו לשטן. מסיבה זו, כשמראים לאדם דבר עתידי סתמי ללא ביאור, שיש בו צדדים לכאן ולכאן, ואדם אחר בא ופותר לו, הדיבור קובע את הדבר בליבו של החולם. כשמקבל את הפתרון נחרץ דינו. לכן אצל רבי בנה שקיבל את כל 24 הפתרונות הכל התקיים. לפיכך פרעה שלא קיבל את כל פתרונות החרטומים, כמו שמובא, כמו שנקרא בעזרת השם בפרשה הבאה, פרשת מקץ, לא נתקיימו הפתרונות, ורק פתרון יוסף התקבל על לב פרעה, ולכן גם התקיים. יש סוג רביעי של חלומות שהוא לא בגדר חלום כלל, שאדם מהרהר בלילה וחולם על מה שהיה בליבו במשך היום. והוא דוגמה לזה, קיסר רומי אמר לרבי יהושע, אתם אומרים שהיהודים חכמים מאוד, ספר לי מה אחלום בלילה. אמר לו רבי יהושע, אתה תחלום שהאויבים שלך יגרמו לך לאסוף שקצים במרדה של זהב. הרי לאסוף דבר כזה כל כך בזוי בכלי כל כך חשוב, זו השפלה נורא. לכן אין פלא שהקיסר חשב במשך כל היום על הדבר המוזר הזה, מילא חלם על כך בלילה. דוגמה נוספת שמביאה הגמרא בקיסר פרס, ששאל את שמואל על מה אחלום הלילה, אמר לו שמואל, המלך יחלום שהרומאים האויבים שלו יושיבו אותו ויגרמו לו לטחון גרעיני תמרים בריחיים של זהב. גם כאן חשב הקיסר במשך כל היום על הדברים המשונים הללו, ובלילה אין אדם חולם בלילה אלא מהרהורי ליבו שחשב ביום. הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו הוסיף עומק לכל העניין. כשאדם ישן הרגשות שלו שוקטות אליהן, מה שנשאר אצלו בפעולה רק הדמיון, והדמיון מצייר לאדם ציורים לפי מה שראה במשך היום. אכן זה חלום כלל, כיוון שהוא בא מהרהורי ליבו, אבל לפעמים הנפש העליונה משוטטת בעולמות עליוניים כדברי הזוהר הקדוש, והכל תלוי כמה עלתה הנפש העליונה. כי אם לא עלתה גבוה, אלא רק לעולמות שסמוכים לטבע, זה נקרא חלום על ידי שד. חלומות שווא ידברו, וכולו שקר. אך אם עלתה גבוה יותר, לבסוף תעביר מסר לנפש התחתונה ותצייר ציורים בתערובת ובלבול גדול, וזהו חלום אחד מ60 בנבואה, שזה קצת אמת שבו מקורו במלאך. לאור הקדמה זו יאירו באור יקרות שני סוגי החלומות שבפרשה, חלומות יוסף וחלומות שר המשקים ושר האופים. בחלומות יוסף, בחלום הראשון כשחלם שכל האלומות משתחוות לאלומה שלו, כתוב על האחים, ויוסיפו עוד שנוא אותו על חלומותיו ועל דבריו. ואילו בחלום השני כשחלם כשהשמש והריח ו11 כוכבים משתחווים לו, אביו גער בו ושמר את הדבר. תגובת אחים הייתה ויקנאו בו אחיו. ותמוה, מדוע כל כך כעסו אחים עליו, שנאו אותו וקינאו בו, ויתר על כן בדרך כלל אדם קודם כל מקנא בשני, ורק אחר כך שונא אותו. ואילו כאן תחילה שנא את יוסף, ורק אחר כך קנאו. מבאר בעל תבואות שור, האחים חשבו שחלומו של יוסף הוא חלום מהסוג הרביעי, שאין אדם חולם אלא מהרהורי ליבו. לכן כל כך שנאו אותו שכן מוכח מחלומו שהוא חושב כל כך הרבה כיצד דמלוך עליהם, עד שחולם על כך בלילה. ולכן וישנאו אותו על חלומותיו. זו גם הסיבה שקראו בעל החלומות, כיוון שהוא הבעלים על החלום, הוא השולט בחלום שלו. כי אם חשב על כך כל היום, ברור שגם יחלום על זה בלילה. מוסיף רבנו בחיי, שצחקו אחים על יוסף, אם מלכות
חלמת, מה הקשר בתבואה? והאמת היא, לאמיתו של דבר, אומר רבנו בחיי, נעלמה מהאחים, כי דווקא על ידי חלום פרעה, שחלם על תבואה בשנות השובע, שתהיינה לאחר מכן שנות רעב, דווקא על ידי זה הומלך יוסף. וכמה מדוקדק החלום, מוסיף האור החיים הקדוש, בחלום מוזכרת המילה הנה פעמים רבות, והנה אנחנו אלוהים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, והנה תשאו בין אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. והנה, מה זה המוחשי ביותר ההנה הזה? זה מראה חלום ברור מאוד, כאילו רואה בהקיץ במציאות, בעיר כאור יום, וחלום כזה כנבואה יחשב, ככה מבואר במסכת ברכות, חלום אמת גמור. פנינה מרהיבה נוספת בשם בעל דגל מחנה אפרים, הנה בגימטריה 60, ובחרה התורה דווקא את המילה הנה, כדי להדגיש שזה לא חלום רגיל, שהוא אחד מ60 בנבואה, אלא 60 חלקים של נבואה יש בחלום זה, כולו נבואה. ועל פי זה יומתק דברי המדרש בבראשית רבה פרשה פ"ד פסקה י', שביאר על הכתוב בחלום הראשון, ואתם מעלומים, שהתכוון יוסף לרמוז, אתם קונסים פירות ואני כונס פירות, שלכם נרקבים ושלי נשאר. ומוסיף המאר זו, והנה תעשו בין אלומותיכם, מלשון סובין, כל הפירות שלכם ירקבו ותזדקקו לתבואה שלי בשנות הרעב. לפיכך דווקא על ידי האלומות יוסף ישלוט. והוסיף ואמר הרב אברהם הלר, חידוד נפלא, שלכאורה תמוה, מדוע יוסף החזיר לאחים את כספם כשהיו במצרים? הרי בפעם הראשונה ניחא שרצה להפחיד אותם, כפי שיבואר בפרשת מקץ. אולם בפעם השנייה שהטמין גביע אצל בנימין, למה גם החזיר להם את הכסף? אלא הביאור כנ"ל, כיוון שיוסף היה צריך לפרנסם, ולכן יצטרך לתת להם בחינם, שהרי למכור אוכל אינו נחשב לפרנס. מבאר על שייח הקדוש שיוסף מספר לאחיו את החלום השני, גם שכבר ראה שעל ידי החלום הראשון שנאו אותו יותר, וזאת לפי שהחלום השני הוא הוכחה שהחלומות אמת, שכן לא ייתכן לומר שחלומותיו מהרהורי ליבו, שהרי ודאי לא חשב שאביו ישתחווה לו. מוכח אם כן שהחלומות משמיים. בחלום השני שמש ירח ו11 כוכבים, אמר יעקב, מי גילה לך ששמי שמש? שנאמר בפרשת ויצא ויפגע במקום וילן שם קיבה השמש. בבראשית רבה פרשה ס"ח, הוא אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, ראו מי בא? שמש, הוא יעקב. ואז חלם יעקב את חלום הסולם, לכן ברור היה ליעקב שהחלום אמת, ורק כלפי חוץ טען מול יוסף, מה החלום הזה אשר חלמת? ומרומז באותיות אשר חלמת רחל מתה. לכן אין כלל ירח, אלא יעקב ידע שהגמרא בברכות מפורש שאין חלום בלי דברים בטלים, ולכן בפרט הזה של הירח אינו נכון. הפרט הזה, הרי אמו נפטרה, החלום אמת. והמדרש הוסיפו שהכוונה בירח והיא יכולה להיות כלפי בלהה שהיא גידלה אותו, תחליף לאם יוסף. לכן ואביו שמר את הדבר. מה זה שמר? ממתין ומצפה שיקרה הדבר. ומקשר הבן איש חי, מקשה הבן איש חי בספרו אדרת אליהו, לכאורה הסדר ההתנהגות האחים היה הפוך, תחילה אדם מקנא בחברו, בעקבות הקנאה מגיעה השנאה. כאן מובא שבחלום הראשון שנאו האחים את יוסף, ואילו רק אחר כך בחלום השני קינאו בו. מבאר הבן איש חי באופן נפלא, בחלום האלומות לא מוכרח שהאחים עצמם ישתחוו ליוסף, אלא ייתכן גם שבניהם, נכדיהם ישתחוו לבני יוסף.
מה גם שהחלום הראה על עשירות, ואצל שבטיה לא הייתה עשירות, כל מעלה ושררה. לכן שנאו אותו אחים, על מחשבתו למשול עליהם, על ריבוי ממון וכדומה. לעומת זאת בחלום השני, שהיה בו שמש, ירח ו11 כוכבים, היה מכוון באופן ברור ליעקב, לאשתו, לשבטים הקדושים שהם עצמם השתחוו ליוסף. ולא זו בלבד, אלא שהחלום הראה את רום מעלתם, ויתר על כן את רום מעלתו של יוסף, ששמש ושאר צבאות השמיים משתחווים לו, והמלוכה בדרגה גבוהה שכזו כינו בו. אמרו האחים ליוסף, המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. מבאר השם משמואל, מה זה מלך? אין מעליו אף אחד. מושל לעומתו, אף על פי שמושל על כל העם, יש מעליו מלך. אמרו אחי יוסף, למה התכוונת בחלום? האם תהיה מלך או מושל? למה התכוונת? באמת כתוצאה מפתרון האחים, היה יוסף רק מושל. ויתרה מכך, מובא בזוהר הקדוש פרשת וישב דף קפ"ג, שעל ידי שאמר לאחיו את החלום, גרם לעיכוב של 22 שנה. ואידך, חלומות שר המשקים ושר האופים היו שונים לגמרי, שכן הזוהר וגם הגמרא במסכת ברכות נתבהר שחלומם היה תלוי לגמרי בפתרונות של יוסף הצדיק. ומשום כך טועים רבים מדוע הציל יוסף דווקא את שר המשקים, ואילו את שר האופיים הרג, הרי יכל לפתור לשניהם פתרון טוב. אלא מבואר שהתבונן יוסף על תוכן החלום של כל אחד, ושל שר המשקים בחלומו, כפל במילה כוס 3 פעמים, וכוס פרעה בידי, ואסחט אותם אל כוס פרעה, ואתן את הכוס על כל פרעה. ושר המשקים השתוקק והתגעגע לשרת שוב את המלך כבתחילה, ולכן תיאר כיצד הוא מחזיק את הכוס וסוחט. חלום שכל כולו חיים, כיוון שחפץ היה כל כולו לשרת את מלכו, פתרון היה חיים. אך מנגד שר האופים חלם על 3 סלים ועל עוף שאכל מהסל העליון שבו המאכל של פרעה, והרי זוהי ממש מרידה במלכות, כי העוף בחלום אכל את האוכל של המלך, ואילו שר האופים שתק. בנוסף לכך, עוף אינו מתקרב כאשר הוא רואה אדם חי בסביבה. מילא אם העוף אכל, סימן שאף בחלום עצמו שר האופים מת, וחלום של מת גם הפתרון הוא יהיה שימות. אם כן, אף על פי שהייתה בחלום של כל אחד מהשרים קצת נבואה, מכל מקום חלק נכבד ממנו היה מהרהורי ליבו של החולם, ולכן פתר יוסף בטוב טעם ודעת לכל אחד כפי שמגיע לו, כיוון ששמע בין השיטין מה חושב כל אחד, וכך נאה וכך יאה, לזה חיים ולזה מוות. בפרט שברש"י הביא את דברי המדרש, והיה שר האופים כי טוב פתר, מניין ידע? אלא ששר האופים חלם, מלבד החלום שלו, חלם גם את הפתרון החלום של שר המשקים, וכן להפך, שר המשקים חלם, מלבד את החלום שלו, חלם את הפתרון של שר האופים, וכך ידעו שהפתרון אמת היה. ומוסיף האור החיים הקדוש, מדוע קמו זועפים שניהם, שר המשקים ושר האופים? כיוון שראה שר האופים ימות וחשש לאחריתו הוא, ושר האופים למרות שחלם ששר המשקים יחיה, ליבו לא ניבא לו טוב עבור עצמו. ואחר כל הדברים האלו, משהתברר שיש חלום שהוא אמת גמור, חלום שיש בו קצת נבואה ותלוי בפתרון, כמו שר האופים ושר המשקים, חלום שהוא על ידי שת חלומות שווא ידברו, חלום שהוא מעורר בו, יש להבין את דברי חז"ל, מיום שחרב בית המקדש ניטלה נבואה מהנביאים וניתנה לשוטים. מדוע? כיצד יקרה מעלת הנבואה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא? מדוע לא תינתן הנבואה לחכמי ישראל? והנה הגמרא במסכת נדרים ל"ח מבואר שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו רק על מי שהוא גיבור, עשיר, ענו וחכם, כלומר הנביא יש את כל המעלות. ומקשה על כך הרמב"ן,
כיצד ייתכן שחכם עדיף מנביא? הרי הנביא הוא גם חכם, ובהר הכוונה היא שחכם יכול לראות על ידי רוח הקודש שבו, יותר מנביא שרואה חיזיון. הוא מסביר המהר"ל מפראג, שזאת כיוון שהנביא רואה רק את מה שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו, הוא מאבד את עצמיותו ואת כוחו שלו. מה שאין כן אצל החכם, על ידי התורה יש לו מעיין פנימי להגיע לנעלמות שאין הנביא מגיע אליהם. לכן החכם אינו צריך לנבואה. על כל פנים, מדוע הנבואה ניתנה לשוטים, דווקא רחוקים לגמרי מחוכמה? מתרץ המהרש"א באופן נפלא, על פי דברנו הנ"ל. יש הבדל גדול בין נבואה בזמן בית המקדש לנבואת השוטים היום, שכן נבואה היא מחזה אמיתי, מחזה אמיתי, כחלום יוסף, ישירות מהקדוש ברוך הוא. אך לעומתה הנבואה כיום שניתנה לשוטים, היא כמו נבואה על ידי שד, קצת מן המקצת שבאמת ולא קרב זה אל זה. תזכו למצוות שבת שלום, חנוכה שמח, בשורות טובות, שהקדוש ברוך הוא יבשר לנו בשורות טובות על הנעדרים, על החטופים, על החיילים שיחזרו לביתם לחיים טובים ולשלום, מתוך בריאות הנפש ובריאות הגוף, אמן כן יהי רצון.